זה התיעוד של מה שקרה אתמול בבוקר סמוך למושבה מגדל ליד הכינרת. שוטרים הגיעו לפזר מסיבת טבע בלתי חוקית והותקפו באלימות. הושלחו לעברה מקלות, אבנים, כיסאות וכל הבא ליד. אחד השוטרים, כפי שאפשר לראות כאן בצילומים, שולף את נשקו תוך כדי ההמולה ויורה ירייה באוויר. במשטרה אומרים שהשוטר חש כי חייו בסכנה ולכן השתמש באקדחו. באנו לרקוד, באנו קצת לפרק אנרגיות. באה המשטרה ועוצרת לנו את המוזיקה. אנשים שפעלו מתוך הסטלה ומעצבים שכבר כמה פעמים ראו את המשטרה בתוך המסיבה ו... ועצרו להם את המוזיקה והם תוך הסטלה שלהם. פשוט אנשים באו, פעלו מרוב עצבים. המשטרה הוזעקה למקום בעקבות תלונות של תושבים על מוזיקה רועשת מאוד. חברים, המסיבה מקופלת, אני מבקש. השוטרים דיווחו כי במקום עשרות צעירים שטועים ומסוממים. מארגני האירוע הותרו והמסיבה הופסקה. אין לכם מישהו, בסדר? אנחנו עושים עכשיו סריקה במתחם, כל מי שמסיימים, לעכב אותו פה לתחנה, לעכב אותו לניידת. במהלך סריקה נוספת של השוטרים, הותר במקום צעיר חשוד, ובזמן מעצרו החלה התפרעות. משטרת ישראל תבוא דין וחשבון עם כלל המעורבים שנטלו חלק בתקיפת השוטרים הברוטלית והאכזרית באירועי אתמול. ארבעה צעירים נעצרו באירוע, ציוד ההגברה הוחרם וכנסות כבדים יוטלו על המארגנים. התערבות של המשטרה במסיבות טבע הפכה דבר שבשגרה בשנים האחרונות, אבל אירוע כזה של שוטר יורה באוויר כדי להרתיע בזמן מעצר טרם נראו עד היום.